שמי שרונה ריכטר, אני קוסמטולוגית, אני מטפלת הוליסטית. יש לי קליניקה בנהריה, מעל 30 שנה בתחום. אני מתעסקת בעיקר בתחום תרפיית ושיקום של העור. את עלייה הכרתי לפני 5 שנים, דרך קבוצת וואטסאפ, ממש במקרה. פשוט התחברתי אליה, ישר קלטתי את הגישה הטיפולית שלה, את המקצוענות שלה, ההנגשה של הטיפולים שלה, לעבוד עם העור ולא להרוס אותו. כל הזמן חיפשתי להביא חידושים, המצאות, וברגע שנכנסתי לקהילה הזאת, הבנתי שפה זה משהו אחר. טיפולים ההוליסטיים, תכשירים הביוטכנולוגיים, גישה טיפולית עמוקה וחכמה. תוך זמן קצר גם הפכתי לחלק ממובילות של הקהילה. המטרה של הקהילה שלנו זה באמת להנגיש לכל קולגה את הידע, את הגישה הטיפולית. כל אחת שמצטרפת באמת לקהילה שלנו מקבלת מלווה אישית, צמודה אליה, על כל בעיה. בענף שלנו לצערי יש המון נזקים בקרב מטופלים. והנזקים האלה הם לפעמים בלתי הפיכים. אני אתן לכם דוגמה למשל בטיפולי העברה, התוצאות הן באמת מיידיות. אבל לטווח הרחוק, התחדשות של העור נעצרת. אין המשכיות בתהליכים של ההתחדשות. עם העור צריכים לעבוד באהבה ובחמלה. טיפולים אגרסיביים פוגעים בתאים היצרניים כמו הפיברובלסטים והמלנוציטים. כשאני מטפלת בעור, אני מצפה לתוצאה מצטברת, הדרגתית. משם אנחנו יכולים להגיע לתוצאות שנמשכות לאורך זמן. אנחנו עובדים בהדרגתיות, בהתמדה, ומשם אנחנו מגיעים לתוצאות מצטברות. אני מאמינה שהכל מתחיל פה בשיקום והזנה נכונה של העור. ככה אנחנו יכולות באמת להגיע לתוצאות ארוכות טווח. וזה מה שהקהילה שלנו בעצם מביאה. את מוצרי אסטאין הכרתי במפגשי זום שאליה מעבירה, מוצרי עם שיקום מעולים על בסיס אסטקסנטין, שזה נוגד חמצון הכי חזק בטבע. יש להם גם 2 מוצרים פרימיום על בסיס אוזון. האוזון הוא בריכוז גבוה, הוא חדיר אור והוא מטפל בבעיות אור שונות. אין קסמים בחיים, אבל המוצרים האלה באמת עושים קסמים בעור. אם את קוסמטיקאית ואת באמת רוצה לשנות את הגישה הטיפולית שלך, לשנות דברים בקליניקה, אני מזמינה אותך להצטרף לקהילה שלנו, תקבלי שם המון ידע, המון תוצאות ולקוחות מרוצות.